עכשיו אנחנו נשמע את חברנו חגי הוברמן על העלייה להר בין אייר לניסן. כפי שנדיה אמרה, הנושא הוא חדשנית לו בין חברון לשומרון בין ניסן לאייר. נדבר קצת מה המשמעות של העלייה אל ההר. אני רוצה לפתוח במאמר שכולם מכירים אותו, לא יהיה חידוש לאף אחד, אבל בואו נדבר עליו. מאמרו של רבי יהודן שלושה מקומות אין אומות העולם יכולים להונות את ישראל ולומר גזולים הם בידכם ואלו הם מערת המכפלה, קבורתו של יוסף ובית המקדש כולם מכירים את המאמר הזה, מאמר אה, מפורסם מאוד כל מי שמכיר את ההיסטוריה בוודאי הקרובה יודע שאם יש שלושה מקומות שכל ה... ודאי העימות היהודי ערבי בשנים האחרונות נתמקד בהם אלה בדיוק שלושת המקומות הללו שאומות עולם לא יכולים להונות את ישראל ולומר גזולים הם בידכם. מה קרה? למה זה לא... כן? אנחנו מכירים את המאבק על חברון, על קבר יוסף, ודאי המאבקים על הר הבית, בדיוק שלושת המקומות הללו, שעליהם לכאורה יש לנו את הקושאן הכי ברור, כי כתוב מפורש שהם ניתנו בכסף מלא. אבל בואו נדייק בדברים שאומר רבי יהודה. הוא לא אומר אומות העולם לא יאמרו גזולים בידכם. אלא הוא אומר, רבי יונן מדבר אלינו, הוא לא מדבר אל העולם. הוא אומר, תדעו אתם, אתם צריכים לדעת שאומות העולם יגידו גזולים בידכם, ודאי שהם יגידו את זה. תדעו אתם אבל, שכשהם יגידו את זה, הם ישקרו. כשאומות העולם יבואו ויגידו, אין לכם זכות לריבונות, המאמר שזה אתם צריכים, אתם העם צריכים לדעת את השקר הזה על המקומות הללו. ולמה נבחרו דווקא המקומות הללו? בואו נסתכל רגע על המפה שכולנו מכירים. שלושת המקומות הן מערת המכפלה, חברון עיר הבירה של יהודה, קבר יוסף שכם עיר המחות של השומרון, יהודה ושומרון ובדיוק באמצע הר הבית ירושלים יושבים על אותו ציר של גב ההר שאנחנו מכירים אותו אלה המקומות, זאת אומרת מה שרוצה להגיד רבי יהודן, כשהוא כשמדבר על מערת המכפלה, קבר יוסף והר הבית זה לא הנקודות האלה רק המאבק אינו רק נקודתית על מערת המכפלה או על קבר יוסף או על הר הבית. מערת המכפלה היא אזור יהודה. המאבק הוא על כל אזור יהודה. שכם היא העיר המרכז של שומרון. יש פה מאבק על יהודה ושומרון ועל ירושלים, וזה אותו ציר שאנחנו רואים אותו, ציר גב ההר, המאבק על הלב של ארץ ישראל. רבי יהודה כבר הצפה שהמאבק יהיה שיבואו אומות עולם ויגידו בואו נקצר את זה, יהודה ושומרון גזולים מבידכם. ומתוך זה ארץ ישראל עם בידכם, כי זה המרכז של ארץ ישראל. העלייה אל ההר היא לא מקרית. ההר יש לו משמעות שעולים אל ההר לא למראה גיאוגרפית, עולים גם רוחנית. בואו נראה את זה בשתי דוגמאות מהתנ״ך. יש לנו את הסיפור שאנחנו מכירים אותו על יהודה מיד אחרי מכירת יוסף. מסופר ויהי בעת ההיא וירד יהודה מעת אחיו ויהיה את הדיש הדולמי. יהודה יורד מהר חברון, הוא יושב פה באזור חברון. יורד לחבל עד לכאורה מה, מה הירידה? ירידה גיאוגרפית, הוא יוצא פה בהר, יורד אל השפלה לחבל עד לאזור עד אבל אנחנו יודעים שהירידה שלו לא הייתה רק גיאוגרפית, היא גם הייתה ירידה מוסרית, אנחנו זוכרים מה קרה עם יהודה, ברגע שהוא יורד מההר, כל סיפור תמר, איך הוא מסתבר, יש פה ירידה מאוד מוסרית. הסיפור של אברהם ולוט, שזה גם התמונה, אברהם, רואה אברהם ורואה לוט מסתכסכים, לא מסתדרים אומר אברהם ללוט בוא ניפרד אבל הוא אומר לו עם השמאל והימינה ועם הימין והשמאלה מה המשמעות של השמאל והימין לכאורה אומר לו אברהם לך אתה שמאל, אני אלך ימינה אבל בתנ״ך תמיד ימין זה דרום שמאל זה צפון תמיד ימין זה דרום לפעת נגב תימנה אומר לצפון תן לתימן אל תכלאי״ אם שושנת הרוחות התנ״כית המזרח הוא קדימה קדם, לפעת, כן, רוח קדים, קדם זה מזרח, אז הדרום הוא ימין, הצפון הוא שמאל. אומר אברהם ללוט, תשמע, אנחנו לא מסתדרים, בואו נתרחק. אם תלך צפונה, אני אלך דרומה. אבל רק בוא תישאר על ההר, אל תרד מההר. נתרחק על הציר הזה של ההר, צפון דרום. לוט, שיש לו עיקרון לא להקשיב לאברהם, אומר, אתה אומר צפון דרום, אז אני ארד למקום הכי נמוך, גיאוגרפית ומוסרית. לסדום והוא הולך להיפרד מסדום ויורד אל סדום כי הירידה מההר היא ירידה מוסרית. הציונות חששה להתמודד עם ההר. כשמתחילה הציונות מתחילה התיישבות בארץ ישראל בתחילת הציונות אנחנו רואים שנמצאים בעמקים עמק יזרעאל עמק חפר אין בעיה לעלות לגליל יש איזו רתיעה לעלות ולהתיישב בהר התיישבות מאוד קצת בדרך לירושלים אבל הגורם היחיד נקרא זה המגזר היחיד שמוכן לעלות אל ההר זה כמובן המגזר הדתי ובדיוק לפני 90 שנה פה למטה בצומת כאן בצומת גוש עציון קם היישוב בשם מגדל עדר מגדל עדר קם ב-1927 אתם רואים את העיתון הצפירה מינואר 1927 מדבר על מגדל עדר מושבה חדשה בארץ ישראל יישוב ששורד שנתיים ב-1929 בפרעות תרפ"ט המקום נחרב, ערבים משתלטים עליו. יום נפילת מגדל עדר, שימו לב, יש פה ידיעה שמצאתי בדיוק לפני 87 שנים, כ"ב בניסן, טרץ 1930, מסופר של פליטי מגדל עזר רוצים לחזור, הם נפלו ב-1929. אגב, שימו לב למינוח, פליטי מגדל עדר, אנחנו 70 שנה הרגלנו לעצמנו את האוזניים שפליטים זה פליטים ערבים, כן? פליטים פלסטינים. לא, היו פליטים יהודים גם בארץ ישראל ומספרים שהנקודה חרבה שימו לב החריבו אותה ביום השבת י"ח אב י"ח אב תרפ"ט אנחנו יודעים מה קרה בחברון באותו יום באותו יום שחרבה הקהילה בחברון חרבה גם מגדל עדר ויש סיפור שלם אגב למען הצדק ההיסטורי בואו נגלה שאף אחד מהם לא נהרג ומי שהצילו אותם היו ערביי בית אומר. גם את האמת ההיסטורית לא צריכים להגיד אבל היישוב הזה קרס ב-1929 הם רצו לחזור והם לא חזרו, ומאוחר יותר, ההיסטוריה של גוש עציון, יהודי בשם הולצמן, קונה את האדמות, מקים את, אני קורא לשמו, כפר עציון, וגם היישוב שלו חרב ב-36, מתחילות עם ההוראות של 36-39, ורק בשנות ה-40, הקיבוץ הדתי עולה ומקימים את גוש עציון, ארבעה קיבוצים, שלושה של הקיבוץ הדתי, אתם רואים שם בעיגול, כפר עציון הראשון, אחריו מסעות יצחק, אחריו עין צורים, ואחרון, ממש בשנה האחרונה, ב-47 קם אה, קיבוץ רבדים וההתיישבות הזאת נגמרת באייר תש"ח הקרב הם בעצם החומת המגן של ירושלים ובקרבות שהליגיון הירדני נהנה לכיוון ירושלים גוש עציון נופל אבל הנפילה שלו היא לא לשווא בואו נצטט אדם מאוד מוכר נראה מה הוא אומר על זה איני יודע מערכה יותר מפוארת טרגית והירואית בכל מלחמות הגבורה של צבא הגנה לישראל מהמערכה בגוש עציון. מפעל הקרבתם הציל את ירושלים יותר מאשר כל המאמץ המלחמתי. מערכת גוש עציון זהו האפוס הגדול הנורא ההוד של מלחמות היהודים. אם קיימת ירושלים עברית אזי התודה הראשונה של כל ההיסטוריה הישראלית נתונה על כך בראש ובראשונה ללוחמי גוש עציון. אומר זה ב-1949, דוד בן גוריון ראש הממשלה הראשון מדבר על גוש עציון. עוברות 19 שנה. אני רוצה להגיע עכשיו ליום העצמאות תשכ"ז, ה' באייר תשכ"ז, 67. באותו יום עצמאות מתחוללים שלושה אירועים שאין ביניהם שום קשר. ערב יום העצמאות, ישיבת מרכז הרב, אני מניח שכולם כבר יודעים על מה אני מדבר, נאומו המפורסם של הרב צבי יהודה, נשמע הקלטה מקורית של חלק ממנו שהוא פתאום בסערת רוחות. כן, הרב צבי יהודה, והוא ממשיך, ואיפה יריחו שלנו, ואיפה הירדן שלנו, ובסערת רוחות, ואף אחד לא מבין פתאום מדבר על איפה חברון שלנו. עוברות 24 שעות, במקום אחר בירושלים, לא רחוק אגב מישיבת מרכז הרב בבנייני האומה, מצד אה, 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 מה שנקרא פסטיבל הזמר, ושיר שלא שייך רק לפסטיבל, נכתב במיוחד לזמן ספירת הקולות, עולה זמרת צעירה, אה, אני אשמיע פה אם ירצו אני אדלג, כי זו שירה, וגם שירת נשים, אבל אני חושב שזה חלק מההיסטוריה, אז אפשר לשמוע אותה? אור ירושלים של זהב, ושל נחושת ושל אור, הלו נחושת שיריים אני. ירושלים של זהב, אני אספר לכם עובדה שכשאני שמעתי אותה על השיר הזה, היא מאוד הפתיעה אותי. זה השיר הראשון שנכתב לירושלים מזה 19 שנה. מאז מלחמת העצמאות אין שיר על ירושלים, אני מדבר שיר ברמה של פזמון, אורי צבי גרינברג כותב שירים למגירה, יצחק שלו כותב שירים, ברמה של פזמון אין, נכתבו עשרות שירים לפני מלחמת השחרור, ודאי שאחרי מלחמת ששת הימים, אין שיר, פעם הראשונה מזה 19 שנה, שכותבים שיר על ירושלים, זה ירושלים של זהב, שהוא שיר מוזמן לצורך הזה, וה... סגנון של נעמי שמר מאוד מעניין אתם יודעים כתוב בגמרא או באחד המדרשים על שלושה דיברו בלשון איכה משה ישעיהו וירמיהו משה שאמר איכה יסעת לבדי את אורחכם לעשותכם ורבכם ישעיהו שאמר איכה הייתה לזונה קריאה נאמנה וירמיהו שכתב את מגילת איכה איכה ישבה בדד אני חושב שאפשר לומר שארבעה דיברו בלשון איכה כי גם נעמי שמר בעצם בשיר שלה זה לא רק שיר גגוי ירושלים זה קינה קינה ולשון בסגנון uh, תשעה באב על כך שהעיר העתיקה לא בידינו איכה יבשו בורות המים כיכר השוק ריקה המילה, המילה איכה לא מקרית בין שני האירועים האלה בתוך אותם 24 שעות בצהריים היה מצעד צה"ל מצעד, מצעד מצעדונצ'יק כי זה היה בירושלים ולפי התנאי אז שביתת הנשק אסור היה לו להכניס לו טנקים ולא תותחים ובוודאי מטסים להעביר אז כמה חיילים עם ג'יפים צעדו בתוך כדי המצעד הזה הרמטכ״ל רבין מקבל פתק צבא מצרים מתחיל לזרום לסיני ומתחיל להתגלגל לאירועים שבתוך שלושה שבועות חזרנו לשכם שלנו וליריחות שלנו ולחברון שלנו. באותה מלחמה חייל צעיר בשם חנן פורת אתם יכולים לראות אגב פה חנן תמונה שלו בקבר רחל מיד אחרי המלחמה, חברון משוחררת, הרב גורן תוקע בשופר גם בהר הבית גם בגזיסה למערת המכפלה בתמונה התחתונה ויש גם תמונה אגב, התמונה לגביונה שצילם אותה חנן פה עד בעצמו, חזרנו אל המקומות הללו וחנן כלוחם צעיר חושב תוך כדי לחימה על החזרה לגוש עציון ובין כפר עציון במכתב שהוא כותב, שימו לב, מכתב שחנן שולח מיד אחרי המלחמה, תוך כדי המלחמה, לחברים שלו בישיבת מרכז הרב, אגב הצד השני לא הבאתי אותו, אבל אתם יכולים לראות מה הנושא, זה פנורמה עוף בית לחם, הוא מצא איזה באיזה מקום כמה גלויות עם תמונות נוף של בית לחם ועוד מקומות, ובית לחם דיבר אליו באזור גוש עציון אז הוא כותב צדדים עבודים ונוראים למלחמה, הרבה דם נשפך, הרבה גילויים מכוערים של מעשי אנוש מבזבזים בשעות הקרב ולאחריהם, ועם זאת ועל אף זאת, כזו רוח צוות מופלאה נשבה בתוכנו, וכזו המיית לב של כולם ותחושת היחד שכמוה כאמונה. הנה בית לחם כברת דרך לבוא אפרתה, את הבכי הפך לצהלה, ושבו בנים לגבולם. ובהרי חברון שם גוש את ציון, וגם שם ייתן השם וישובו בנים לגבולם. חנן חושב את זה תוך ידי לחימה, חוזרים אל ההר, חוזרים לגוש את ציון, מאבק לא פשוט, ארבעה חודשים להתעמת עם הממשלה שלא רוצה את המהלך הזה, לא רוצה להקים יישובים, אבל בסופו של דבר באלול תש"ח שבו בנים לגבולם, הסיפור המפורסם, חוזרים אל גוש את ציון. כשהקימו את כפר עציון היו כמה אנשים שבקשו להצטרף לקיבוץ והם לא התקבלו כי הם היו נורא זקנים, היו בני שלושים, הם, הם היו בעלי משפחות, כל החבר'ה היו צעירים בתחילת שנות העשרים לחייהם, זה היו הרב לוינגר שהיה חברו של חנן, עוד היה מדריכו בישיבת כפר הרועה, אברהם יושבות יכול לספר את זה אישית, היה רב של כן, של חנן ואני חושב שגם הרב ולדמן היה ואקלה והם לא יסתדר שהם יגיעו, זה קם כקיבוץ, הם לא יתאימו לחיי קיבוץ ואז הם נוסעים עיניהם דרומה, אז זה על אותו רצף הר, אל העיר חברון. ניסן תשכ"ח, התמונה למעלה זה התמונה המפורסמת מאותו ערב ליל הסדר מלון פארק, ותמונות שמראות, זהו, חוזרים, חוזרים אל חברון. ו... מאז מתחילה התיישבות יהודית בחברון ומתחבר הקו הזה ירושלים חברון עם גוש עציון באמצע מתחילה להתגבש ההתיישבות היהודית. בישיבת חברון 1973, שנל"ג, יושבים שני תלמידי ישיבה צעירים והם מנתחים ביניהם תוך כדי שיחות את המפה ההתיישבותית שמתקיימת אז ביהודה ושומרון. השניים האלה מצולמים פה למטה. בני קצובר הגיע אחרי רגע ראיתי אותו נכנס ברוך הבא ומנחם פליקס והניתוח שלהם מאוד פשוט. גוש עציון קיים עדיין שלושה יישובים נדבר על תשל"ג כפר עציון ראש צורים ואלון שבות מגדל עוז הרביעי עדיין לא קם באותה שנים קיימת כמובן ההתיישבות בקריית ארבע בקעת הירדן כחלק מתפיסת תוכנית אלון מאחזי נחל ויישובים אבל כל המרחב שבין ירושלים עד עפולה ריק מיישובים אין אף יישוב והם מחליטים להקים את, איך נקרא לזה, שכם עילית, ללכת לאזור, להתיישב באזור שכם, להקים על אותו ציר גב הארץ שכם עילית כמו שקריאת ארבע שהם יושבים בה היא חברון עילית כמו שהייתה נצרת עילית, להקים את שכם עילית. שימו לב ל, לידיעה הזאת שחושפת מעריב י"ב שבט תשל"ד, אגב תכף נדבר על התאריך הזה למה הוא מעניין אבל אלון מורה שם ההתנחלות המיועדת לקום על הר גריזים, כנראה שזה מה שהם חשבו עוד אז, הם לא ידעו שהם בסוף יגיעו להר אחר, אחרי כל התלאות, אבל הוא מספר שהקבוצה להקים, כוונתה להקים את שכם עילית. למה אתה רישו בית שבט תשל"ט מעניין? כי זה באור שבוע קם גוש אמונים כגוף אחר לגמרי, וטובי שבט, שלא היה קשור בכלל לגרעין אלון מורה, ורק בהמשך הדרך שני הגופים האלה התחברו ומתחיל להתגלגל כל המפעל של ההתיישבות ביהודה ושומרון שגוש אמונים בא לסייע לגרעין אלון מורה ואז הם עובדים ביחד עם כל העליות עד פרשת סבסטיה ואנחנו יודעים שאת ההמשך. אם נחזור למפה אנחנו נראה שמה שבעצם עושים בני כץ ומנחם פליקס הם מחדשים את הקו הזה הם יוצאים מחברון בחזרה אל שכם לאותו ציר גב ההר מחברון יוצא המאבק שמביא להקמת אז ואלון מורה, שעדיין זה קדום, קדומים וכל הגלגולים, אבל בונה את הציר על גאווהר, ובעצם מחולל את כל מפעל ההתיישבות של יהודה ושומרון, כפי שאנחנו רואים אותו, כן, בגרוש אמונים, אלה קטעי עיתונות ותמונות, התמונות המפורסמות של סבסטיה ואריק שרון ואלון מורה וכולי, והתוצאה בסופו של דבר היא זאת, כל הנקודות הכחולות הללו, אלה היישובים היהודיים ביהודה ושומרון שצמחו מתוך זה. נסיים ב... כן, בסופו של דבר הדגל שהוצב בחברון, מביא לדגל שהוצב בשומרון, כמובן עם הדגל שהוצב בירושלים, זה עדיין לא מושלם, אני לא מתכחש למציאות, אין עדיין דגל ממשי על מבנה מערת המכפלה, אין עדיין דגל ממשי, ודאי בקבר יוסף, לצערנו גם על הר הבית אין דגל ממשי, אבל בסופו של דבר, בסדר, יש תהליכים והם מתקדמים. אבל אנחנו רואים את כל הדגלים האלה, הרבה מאוד דגלים מכל יהודה ושומרון, ותודה על ההקשבה. תודה רבה רבה לחגי הוברמן, כל הכבוד, היה מרתק.